השם הריקוד נקרא פרחים, והזמר והמילים זה סגי מולכו. מעגל, אנחנו מתחילים על קו המעגל, הבחורה. ימין, שמאל, שתי פסיעות, יושבים וציר על ימין. צעד חילוף בשמאל ובימין. עכשיו סיכול חילוף, 1, 2, 3, ממשיכים ימין הצידה ושמאל על המקום, אבל זה מהיר, ו4. אז זה 1, 2, 3, ו4. אותו דבר לצד שני עם ימין, 1, 2, 3, ו4. למרכז, 3 צעדים, בשמאל, 1, 2, 3, בעיטה, אחורה צעד תימני מהיר, 1, 2, 3, הצידה בשמאל, כשכתף ימין מפנים אותה החוצה, 1, 2, 3. אני ממשיכה החוצה. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, פני למרכז, העברת משקל. מצד אל צד, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, סיבוב, 2, 3, 4, סיבוב, 2, 3, ו4. מההתחלה, 2 צעדים, עלייה על ימין. חילוף, חילוף, סיכול, חילוף, ו4, 5, 6, 7, ו8, 3 צעדים בעיטה, ימין מהיר, שמאל עם כתף החוצה, ו1, 2, 3, 1, 2, 3, העברת משקל, הצידה, ו1, 2, 3, הצידה, ו1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ו8. פזמון, נכנסים למרכז, ימין, 2, 3, שמאל, 2, 3, ימין, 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 שמאל, ימין, בלנס ימין, בלנס שמאל, ואותו דבר, ימין, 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 שמאל, ימין, עם חצי סיבוב החוצה. אותו דבר החוצה, ימין ושמאל, וימין, ימין, ימין, שמאל, ימין, בלנס, בלנס, ימין, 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 שמאל, ימין. מוזיקה, בבקשה. למה לחכות עם כל הבעיות? למה לחכות? הפסיקי כבר לבכות. עוד תראי הזמן ישקיט את כל הבעיות וישרוף הרבה פצעים. תחכי אומרים, ההתחלות תמיד קשות ובסוף נקטוף פרחים. למה לחכות עם כל הבעיות? למה לחכות? הפסיקי כבר לבכות. עוד תראי הזמן ישקיט את כל הבעיות וישרוף הרבה צעים. תחכי אומרים, ההתחלות תמיד קשות ובסוף נקטוף פרחים. בסוף נקטוף פרחים. כשיבוא הזמן אנחנו כבר נדע שכל זה יסתיים, זה לא דבר נורא. עוד תראי הזמן ישקיט את כל הבעיות וישרוף הרבה צעים. תחייכי אומרים, ההתחלות תמיד קשות ובסוף נקטוף פרחים.